שמי נוגה, אני עובדת במחקר במרכז אדווה, אבל מה שאני אדבר היום קשור דווקא לדבר אחר שאני עושה. אני עובדת בעמותה שנקראת הילה למען החינוך, שבין השאר, שעובדת עם הורים בכל מיני צורות, ובין השאר נותנת מידע וסיוע משפטי ואחר להורים שנתקלים בבעיות במערכת החינוך, בעיקר להורים משכבות חלשות. ובמסגרת הזאת אני כבר הרבה שנים טובות מקבלת כל יום הרבה מאוד טלפונים של הורים, שחלק ניכר מהם עוסק בסוגיות של תלמידים עם צרכים מיוחדים, חינוך מיוחד, ועדות השמה, ועדות ערר, תוכניות שילוב, גנים שפתיים, כל המגוון הזה. ומה שאני אדבר היום מבוסס הרבה מאוד גם על הניסיון שלי וגם על מחקרים שנעשו בנושא ועל ההיכרות שלי עם מערכת החינוך, שהיא גם תיאורטית אבל גם מעשית מאוד. לפני שאני אתחיל, אני רוצה לדעת כמה אנשים שיושבים פה לא לומדים חינוך מיוחד. אוקיי, אז מאחר ויש פה קבוצה, אז אני אתחיל בכל זאת טיפה על חוק חינוך מיוחד והמסגרות, שחלקכם אולי כבר מכירים, אבל כדי שכולם ידעו על מה אנחנו מדברים. ואז נעבור בעצם לעיקר, שזה איזשהו ניסיון שלי לתת לכם מבט ביקורתי על מה קורה היום במערכת, מה הבעיה. ואני אגיד שאפשר לזהות שלוש בעיות עיקריות שעליהן אני ארצה לדבר. בעיה אחת זה שהחינוך המיוחד הפך לעוד סוג של הסללה באמצעות פסיכולוגיזציה של בעיות חברתיות. זה דבר אחד שאני אדבר עליו. נקודה שנייה זה שיש לנו החל מ-2002 חוק שילוב והצהרה שהמגמה צריכה להיות שילוב של תלמידים עם צרכים מיוחדים בתוך המערכת הרגילה, ואופן יישום החוק והתקצוב שלו מסכל את המטרה הזאת, ועדיין יש לנו מערכת שבנויה על הרבה מאוד הפרדה. בעיה שלישית זה שיש קשר מאוד חזק בין הרקע הכלכלי והתרבותי של התלמיד לבין הסיכוי שלו למצוא את עצמו במסגרת של חינוך מיוחד. ולשלושת הדברים האלה אני אתייחס, אבל עכשיו אני ברוורס הולכת, מסבירה טיפה מה זה חינוך מיוחד לטובת האורחים פה. ואני אתחיל בזה שב-1988 נחקק חוק חינוך מיוחד, ובהמשך יצא חוזר מנכ״ל שהתעדכן שנקרא אוכלוסיות מיוחדות במערכת החינוך, ואלה שני המסמכים שבעצם מסבירים לנו את הסיפור. והבעיה שלנו מתחילה כבר מההגדרות במסמכים האלה. אני לא אתעכב הרבה על הגדרות, אני רק הרשמתי פה על הלוח את ההגדרה הבסיסית של מה זה תלמיד בעל צרכים מיוחדים. תלמיד בעל צרכים מיוחדים הוא אדם בגיל 3-21, שמחמת התפתחות לקויה של כושרו הגופני, השכלי או הנפשי או ההתנהגותי, מוגבלת יכולתו להתנהגות מסתגלת. יש מאמרים שלמים על ההגדרה הזאת, ואני באמת לא אכנס לעומק. אני רק אגיד שההגדרה, זה ההגדרה של החוק. ההגדרה היא מאוד מאוד מעורפלת, אבל מצד שני, ההנחיות של משרד החינוך או הפרקטיקה של משרד החינוך היא זאת שיוצקת תוכן בהגדרות האלה. ההגדרה היא מעורפלת במובן הזה שההגדרה של תלמיד בעל צרכים מיוחדים נועדה במקור ובכוונת המחוקק לתלמידים שיש להם איזשהו קושי שהוא מובנה, שהוא לא ארעי, אוקיי? ושלא מסוגלים בגלל הקושי הזה לשבת בכיתה רגילה, גם עם אמצעי עזר קלים. הדבר הוא יכול להיות ברור יותר כשאנחנו מדברים על תלמידים עם נכויות פיזיות קשות, שיש להם בעיה של נגישות ותפעול, כשאנחנו מדברים על תלמידים עם למשל פיגור שכלי, שלא יכולים לשבת בכיתה רגילה ולהבין מה קורה. והתחום האפור הרחב מאוד הוא בשני תחומים. אחד זה תלמידים עם בעיות / הפרעות התנהגות, ומה זה בעיית התנהגות, מה זה הפרעת התנהגות, ממה היא נובעת, האם היא משהו אישיותי מובנה או האם היא משהו נסיבתי שקשור למצוקה זמנית או לתנאים חברתיים. והקטגוריה השנייה שהיא מאוד בעייתית היום במערכת זה כל הנושא של ילדים עם הפרעות קשב ריכוז ועם לקויות למידה. יש היום במערכת החינוך בסביבות 130 אלף ילדים שמוגדרים כתלמידים בעלי צרכים מיוחדים, מגיל גן ועד כיתה י"ב וחלק מהם עד גיל 21. מתוכם 80 אלף ילדים נכללים בתוכנית השילוב, שאני מיד אסביר מה זה, ו55-60 אלף ילדים לומדים במסגרות נפרדות. יש לנו בעצם
יש שלוש דרכים שמשרד החינוך נותן מענה לילדים עם צרכים מיוחדים, הדרכים העיקריות. אחת זה במסגרת תוכנית השילוב שנכנסה ב-2002 והחוק שונה ונקבע שיש לתת עדיפות לשילוב ילדים בעלי צרכים מיוחדים במסגרות רגילות. ואז תוכנית השילוב היום נראית ככה. בגני ילדים יש לנו גנים של חינוך מיוחד, כמו גנים לילדים עם עיכוב שפתי, גנים לילדים עם הפרעות נפשיות או הפרעות התנהגות, בתור דוגמה. ויש לנו גנים רגילים שבהם יש למשל גננת שילוב, ויש לנו רק בגני הילדים את אחת המסגרות המוצלחות יותר, שלא קיימת אחר כך בבית ספר, מה שנקרא גני שילוב. זאת אומרת, גנים שבהם לומדים ביחד ילדים עם צרכים מיוחדים וילדים רגילים, ויש צוות מתוגבר. וזה מודל מאוד מוצלח שאני אחזור אליו אחר כך. כשאנחנו מגיעים לבית ספר, המודל הזה נעלם, ויש לנו בעצם שלוש אפשרויות. בתי ספר לחינוך מיוחד, שהם על פי קטגוריה של הלקות, זאת אומרת, יש בתי ספר לילדים פיגור שכלי, לילדים עם בעיות תקשורת, כל הספקטרום של אוטיזם, לילדים עם עיוורון, כבדי שמיעה, מה שמכונה רב בעייתיים, לילדים עם נכויות פיזיות, וגם בתי ספר לעיצוב התנהגות. עוד קטגוריה מאוד בעייתית, שאני אחזור עליה עוד מעט. חוץ מזה יש לנו מה שנקרא כיתות חינוך מיוחד, שאלה כיתות קטנות יותר, משרד החינוך אוהב לכנות אותן גם כיתה קטנה, כדי לא לשים את התווית של חינוך מיוחד, שלומדים בהם גג 18 ילדים, בדרך כלל פחות, יש בהם מורה וסייעת, וכיתות כאלה יש לנו מצד אחד כיתות ספציפיות כמו כיתות תקשורת לילדים עם PDD, מצד שני יש לנו הרבה מאוד כיתות משני סוגים, כיתות ללקויות למידה רב בעייתיים, וכיתות לריגושיות הם קוראים להם, לילדים עם בעיות רגשיות, אוקיי? המסגרות של הכיתות האלה, הן יותר טובות מבתי ספר לחינוך מיוחד, במובן הזה שאם תלמיד בסך הכל מסתדר, אפשר לשלב אותו בחלק מהשעות בכיתות רגילות. מצד שני, יש עם הכיתות האלה המון בעיות, משום שמגיעים לשם תלמידים עם כל מיני סוגי בעיות. למשל, מצב נפוץ, יש לנו כיתה של תלמידים עם לקויות למידה, לחלקם יש רק לקויות למידה, לחלקם יש לקויות למידה ובעיות קשב ריכוז, וכתוצאה מזה גם הרבה מאוד בעיות התנהגות. ואז יש לנו שתי קבוצות בכיתה, אחת שסובלת בעיקר מבעיות התנהגות, זאת אומרת קשה להם לשבת ללמוד, אחת שאין לה בעיות התנהגות אבל לא מצליחה ללמוד בגלל שבכיתה יש כל הזמן תסיסה, ושתי הקבוצות סובלות, ובכיתות האלה אמורה להיות לכל תלמיד תוכנית אישית, הוא מתקדם בקצב שלו, זה קורה רק לעתים נדירות, זה לא מובנה מספיק טוב לתוך המערכת, ואחת התוצאות היא שגם בכיתות, שבמיוחד בכיתות האלה, תלמידים לא לומדים ברמת הלימוד של, שמצופה מהם, וצוברים פער. ולכן החינוך המיוחד הפך לסוג של מלכוד. קל להיכנס לשם, קשה לצאת. כי כשאתה רוצה לצאת, אתה צריך לצמצם פערים באופן רציני. זה נכון בבית ספר, זה פחות נכון בגן, כי בגן הלימוד הוא יותר בסיסי. אבל זאת אחת הבעיות שקיימות. ולכן זה אחד הדברים גם שיוצרים הרבה מאוד התנגדות אצל הורים להעביר ילדים לחינוך מיוחד. עוד בעיות שיש זה בעיות שנוגעות לקטגוריזציה ואיך אני מאבחן את הבעיה של ילדים. וכאן אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות רק מהשבוע האחרון שהגיעו אליי במסגרת עבודתי. אז אתמול למשל קיבלתי טלפון מבוהל מאוד מאיזה אבא מכפר סבא שיש לו ילד בכיתה ג' שיש לו שתי בעיות על פי האבחונים שהוא עשה. בעיה אחת זה ויסות חושי, ובעיה שנייה זה אימפולסיביות. אין קשב ריכוז, נשלל, אוקיי. והילד הזה, יש לו הרבה בעיות התנהגות, קשה לו לשבת בכיתה, יש לו לפעמים בעיה ביחסים החברתיים, הוא מפריע. ובשלב מסוים, כפתרון זמני, מערכת החינוך הקצתה לילד סייע, וברגע שהסייע היה שם, הכל היה טוב. אבל זה נאמר שזה אמצעי זמני ולא חלף זמן רב והאבא קיבל זימון לוועדת השמה שאלה ועדות שמחליטות לאיזה מסגרת ילך התלמיד וכאן אנחנו נכנסים לבעיה נוספת שבישראל בניגוד להרבה מקומות אחרים המנדט להחליט לאיזה סוג מסגרת ילך התלמיד הוא של משרד החינוך. להורים בסיפור הזה יש מה שנקרא זכות טיעון. מותר להם להגיד את דעתם, לבקש, לדרוש, אבל ההחלטה היא של מערכת החינוך, וכתוצאה מזה יש הרבה מאוד חיכוכים בין מערכת החינוך לבין הורים כשאין הסכמה. נאמר לאבא, תבוא לוועדת השמה, אבל היה לו גם דיון מקדים באיזושהי צוות בבית ספר שאמר לו ככה, תראה, מבחינת הקריטריונים של משרד החינוך,
הבן שלך יכול להמשיך לקבל סייעת רק אם תביא אבחון שיש לו הפרעה נפשית. כי הקריטריונים היום של משרד החינוך מאוד צמצמו את הסייעות האישיות, והקטגוריה היחידה שמתאימה לילדים עם בעיות התנהגות זה בעצם הפרעת התנהגות או הפרעה נפשית. אם תביא אבחון כזה, הילד יוכל להמשיך ללמוד בבית הספר ויוכל לקבל סייעת. אם לא תביא אבחון כזה, אנחנו נאלץ לשים אותו בבית ספר לילדים עם הפרעות התנהגות, משום שאנחנו לא יכולים להקצות לו סייעת. שם מתקשר אליי אבא, אומר לי, תגידי לי מה אני עושה. אני מפחד להביא אבחון של הילד שלי יש הפרעה נפשית. האבחון הזה יושב בתיק האישי שלו, ואי אפשר לדעת מה יקרה איתו. עכשיו, יותר מזה, נגיד ויביאו לו סייע או סייעת, והילד לא יסתדר עם הסייע או סייעת, שזה אחד הדברים שקורים. מה קורה אז? יש להם אבחון שאומר שלילד שלי יש הפרעה נפשית, והם יעבירו אותו לבית ספר לילדים עם הפרעות נפשיות. אבל מה שיש לו זה איזושהי בעיה שהיא לא מגיעה לכדי הפרעה נפשית. וזה סוג של מלכוד 22. אז זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, של הרבה מאוד מקרים שמגיעים אליי, זה כל האוכלוסייה של ילדים יוצאי אתיופיה. אין מאבחנים יוצאי אתיופיה במערכת החינוך. יש היום פסיכולוגים ראשונים מהעדה שמסיימים, הם מיעוט מאוד מאוד קטן. ויש בעיה מאוד רצינית עם האבחון שלהם. משום שהקודים התרבותיים הם מאוד מאוד שונים. ולכן, במיוחד בדור של ילדים יוצאי אתיופיה שנולדו בארץ, לא בדור של אלה שהגיעו, שמקבלים הרבה מאוד הטבות וחיזוקים ותגבורים של ילדים עולים, אחד הדברים שאני מתעסקת בהם זה הרבה מאוד אבחונים שהם מאוד בעייתיים, שקובעים שהילד פסיכופת, שקובעים שהילד לא מסוגל לתקשורת חברתית. כאשר בסיטואציה של האבחון, רק כשההורים מתארים את הסיטואציה של האבחון, אפשר להבין מאוד בקלות כמה האבחון הזה לא קולט את הקודים התרבותיים. למשל, החינוך שחלקם מקבלים לא להסתכל למבוגר בעיניים. אז הילד לא יוצר קשר עין. התשובות לשאלות שבנויות על רקע תרבותי שונה לחלוטין, שהן שאלות טריוויאליות באבחונים שעושים לילדים ומבחנים, כמו דוגמאות ההפכים שניתנו פה, אבל כמו אפילו דוגמאות של מה קורה בבית, או למה משמש החדר הזה. איפה ישנים? בחדר שינה? איפה לומדים? בחדר? איפה אוכלים? במטבח? כל זה נכון ויפה שיש לך דירת 4 חדרים. אבל כשאתם 7 אנשים בדירת 2 חדרים, אז אוכלים בסלון וישנים בסלון, ואין בכלל את כל הקונספט הזה של הפרדה של שימושים בבית. אז זאת עוד אוכלוסייה שלמה, ויש היום גם פרסום של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שנקרא תלמידים בעלי צרכים מיוחדים מ-2006-2007, שמראה שבקטגוריה הזאת ההפניה לחינוך מיוחד היא משהו כמו פי 4 מהגודל של האוכלוסייה. זאת אומרת שזה סוג של ילדים שבדיוק נופלים בין הכיסאות, וזה מתקשר למה שאמרתי לכם על זה שיש פסיכולוגיזציה של בעיות חברתיות. יושבת לנו גננת בגן עם 35 ילדים, או מורה בכיתה עם 35 ילדים, ויש לה ילד שלא מסתדר ומפריע ויוצא ולא יושב ולא משתף פעולה. והיא לא יודעת מה לעשות איתו, אז היא פונה נגיד לפסיכולוגית שמייעצת לגן או לבית הספר. וביחד המחליטות שבו נשלח את הילד לאבחון ונראה מה מקור הבעיה. ואז קוראים להורים, או שהשירות הפסיכולוגי החינוכי עושה אבחון, שזה אבחונים אגב שהם מאוד בעייתיים, ודווקא אתם בתור מי שתהיו במערכת, חשוב לי שתהיה מודעים לזה, שהרבה פעמים אבחון של השירות הפסיכולוגי החינוכי, זה בעצם דיווח של הגננת פלוס תצפית של הפסיכולוגית על הילד בגן, או פלוס פגישה אחת עם הילד. שזה לא מספיק לאבחון, וזה בעצם אבחון שמתבסס על ההתנהגות של הילד באותו רגע, באותה סיטואציה, עם אותו הרכב ספציפי של ילדים ושל צוות, אבל מוליד הרבה פעמים תוויות פסיכולוגיות שקשה מאוד להשתחרר מהן. אחד הדברים, נגיד, שאני תמיד ממליצה להורים לעשות ומנסה לעזור להם, זה לכו תיקחו חוות דעת שנייה ממישהו שהוא לא מתוך מערכת החינוך, שרואה את הילד בלי הסביבה שלו, אוקיי? יש לנו למשל כמות אדירה של ילדים יוצאי אתיופיה שנולדו בארץ שעוברים אבחונים. כמות אסטרונומית של ילדים כאלה שעוברים אבחונים. האבחונים הם לא רגישים תרבותית, הם יוצאים עם כל מיני תיוגים ותוויות, והשיעור שלהם בכיתות ובגנים ובמוסדות של חינוך מיוחד הוא פי 4 מהשיעור הטבעי שהיה צריך להיות. אז זאת דוגמה נוספת. איפה עוד אנחנו רואים את הפסיכולוגיזציה? כשיש לנו ילד עם בעיות התנהגות, הרבה פעמים בעיות ההתנהגות נובעות מזה שיש לילד למשל בעיה בבית, או שיש לו איזושהי בעיה בחברת הילדים.
אבל הבעיה הזאת לא באה לידי ביטוי בתוך האבחונים. בתוך האבחונים אנחנו מסתכלים על ההתנהגות של הילד, ויש לו התנהגות לא מסתגלת, הוא אימפולסיבי, הוא מתפרץ, הרבה פעמים יש לו התנהגות אלימה, ואז הוא מקבל תווית של הפרעת התנהגות. אבל הפרעת ההתנהגות כל כולה נובעת למשל מזה שיש סכסוך רציני מאוד בין ההורים שלו, ויש בבית כל הזמן מריבות, ואין לו מספיק תשומת לב. והוא לא מספר את זה, והמשפחה לא מספרת את זה, מחשש, כן, שיקרו כל מיני דברים, ואף אחד לא יודע את זה, והאבחון כל כולו מתבסס על ההתנהגות של הילד, בלי לרדת למה שעומד מאחוריה. דבר נוסף שקורה, זה הקשר בין היכולת של ההורים לתת לילדים טיפול ועזרה באופן פרטי, לבין הסיכוי שהילד יגיע למסגרת חינוך מיוחד. אם מדובר בהורים שהם משכילים ושיש להם אמצעים, ברגע שהגננת פונה לאמא ואומרת, תראי, הילד לא משתף פעולה בעבודות שאנחנו עושים בגן, לא יושב בפורומים שאנחנו יושבים ומשוחחים ביחד, מרביץ לילדים אחרים וכולי וכולי, אני מציעה שתבדקי מה הבעיה איתו. לוקחת את האמא, ואפשר לעשות את זה גם דרך קופת חולים, את הילד לאבחון, לחוות דעת, והילד מתחיל לקבל סדרה של טיפולים, הרבה פעמים באופן פרטי, לפעמים דרך קופת חולים, דרך הביטוחים המשלימים. ויש שיפור בהתנהגות, ויש קשר כל הזמן בין האימא לצוות, ואפשר להסתדר עם הילד הזה. ברגע שמדובר בהורים שפחות משכילים וגם אין להם כסף, ונגיד קופת חולים לא מכסה להם לא את אבחון סוג א' ולא את טיפול סוג ב', הם לא מסוגלים לתת את הטיפול. ואז הם מגיעים לוועדת השמה, ואז הוועדה אומרת להם, אם אתם לא יכולים לטפל, הוא צריך מסגרת שתכיל אותו ותיתן לו את הטיפולים, ומסגרת כזאת זה רק גן לחינוך מיוחד. וזה דבר שאני רואה כל הזמן, וזה קשור למה המערכת בעצם נותנת ולא נותנת. וכאן אני רוצה לעצור רגע, גם להקריא לכם איזשהו קטע מפסק דין. באחד המקרים בארגון הילה שהלכנו לבית משפט, במקרה של ילד עם בעיות התנהגות, ללא הפרעת התנהגות, שלא חשבנו שהוא צריך להיות בחינוך מיוחד. והשופט האחד והיחיד בהיסטוריה של התיקים האלה, שהלך לראות מוסדות לחינוך מיוחד. ובפסק הדין שלו בעצם אמר את מה שאני אומרת בצורה מאוד יפה, זה כמה שורות, קוראים לשופט הזה דוד מועלם, הוא היה שופט בבית משפט השלום בכפר סבא באותו זמן, זה היה ב-92, והוא כתב ככה, לא לילד שובב, אף לא לילד לחוץ, או לילד מדוכא המרגיש את עצמו מקופח ומבטא את התקוממותו בהתנהגות בלתי רצויה, מכוון החוק. לא לילד שעל רקע רגשי כלשהו התנהגותו גסה וקשה עד כדי הפרעה לחבריו ומחנכיו, הכתוב רומז. אלה ילדים המצויים בכל חברה טובה, ובוודאי ובוודאי בחברתנו, היוצרת תחופות לחצים חברתיים ואחרים, שיש בהם כדי להשפיע על ילדינו השפעות מזיקות והרסניות. הפער שבין העדות ובין השכבות השונות בעם, הוא אלמנט שיש בו כדי לייצר אובייקטיבית, ואולם ברוב המקרים גם סובייקטיבית, פערים בהתנהגות. ואם העינינו יהיו רק לסיגולו של הילד האחד להתנהגותו של הילד האחר, שאם לא כן הוא יהיה ילד חריג, נחתיא את מטרתו של החינוך ונוסיף להריסתו. והדברים האלה מאוד משקפים את מה שקורה במובן הזה, ואחד הדברים שמקצינים את זה, זה מה שקורה בשנים האחרונות במערכת ושאתם תתקלו בו, ברגע שתצאו לעבוד בגנים ובבתי ספר, וזה המרוץ להישגים. החלוקה של הלימוד לשלבים מאוד ברורים והמדידה של ההישגים בכל שלב. והסיפור הזה היום מתחיל כבר בגן הילדים, שכבר היום בגן הילדים גננות מקבלות חוברות שאומרות להם, הילדים בסוף הגן צריכים להכיר את כל אותיות האלף-בית, לדעת לספור עד 100, לדעת לזהות צורות כך וכך, לדעת לצייר בצורה כזאת וכזאת. ויש לחץ עצום, אתם תראו שיהיה עליכם לחץ עצום לעמוד בסטנדרט הזה, אוקיי? עכשיו אנחנו יודעים, ואתם שלומדים חינוך יודעים אפילו יותר טוב ממני, שילדים לא מתפתחים בקצב זהה. אבל הסטנדרטיזציה של המערכת בעצם דורשת להביא את כל הילדים, וזה בעייתי במיוחד בגיל הרך, לאותו רף באותו זמן. ואז מה קורה? כל ילד שבעצם לא מגיע לרף, הגננת צריכה לדווח עליו, אוקיי? למה יש לי 35 ילדים, מתוכם 25 יודעים לזהות אותיות ולצייר משולש עיגול ומרובה, וחמישה ילדים לא מספיקים. עכשיו, הרבה מדי פעמים, חמשת הילדים האלה, פונה המערכת להורים ואומרת, תראו, הילד שלכם יש לו עיכוב התפתחותי. הוא לא מסוגל לזהות האותיות, הוא לא מסוגל לצייר עיגול ומשולש. וההורים נכנסים לסחרור של אבחונים.
ויש להורים אבחון שאומר עיכוב התפתחותי, אז כמובן הם מועלים לוועדת השמה, והשאלה אם הילד יכול ללכת לכיתה א'. עכשיו, זה מקרים שאני פוגשת אותם כל יום. כשאני מספרת את זה ככה, זה נשמע לכם אבסורד, אבל אתם תראו במערכת איך זה קורה, ונורא חשוב לי שאתם לא תהיו חלק מהמנגנון המסולף הזה. כי צריך לעשות ההפרדה בין, אוקיי, יש סף שאנחנו רוצים שרוב הילדים יגיעו, לבין זה שילדים מתקדמים באופן שונה, ולא כל ילד שלא מסוגל למלא את כל המטלות האלה של לימוד בגיל 5 או בגיל 5.5, הוא ילד בעל צרכים מיוחדים. תראו, יש מדינות כמו בפינלנד, שבית ספר מתחיל בגיל 7. בפינלנד יש לה אחת ממערכות החינוך המוצלחות בעולם, מבחינת רמת הישגים, מבחינת מיעוט ההסללה בתוכה, מכל הבחינות שאתם יכולים לדמיין. ומתחילים ללמוד שם רק בגיל 7, משום שהפינים הגיעו למסקנה שעד גיל 7 חלק גדול מהילדים לא בשלים ללימוד. אצלנו בגיל 7 הילד כבר סיים כיתה א', וגם בכיתה א' יש לנו הרבה מאוד ילדים שעדיין לא בשלים לשבת במסגרת כיתה וללמוד, וגם הם הרבה יותר מדי פעמים מופנים לאבחונים, לאיתור בעיות, והרבה פעמים תחת הקטגוריה של עיכוב התפתחותי, עיכוב שפתי. עיכוב שפתי במדינה שיש בה כל כך הרבה עולים חדשים, אתם יודעים כמה עולים חדשים יש בגנים של עיכוב שפתי? גנים של עיכוב שפתי הפכו לסוג של דרך לתגבר ילדים שבגלל שהם מדברים בבית שפה שנייה, רוסית או אמהרית, לא מדברים מספיק טוב עברית. אבל ברגע שיש להם כבר אבחון של עיכוב שפתי ושל ילד בעל צרכים מיוחדים, קשה נורא להכניס אותם לכיתה א' רגילה. מועמדים לוועדת השמה, וההורים צריכים לעשות מאבק בוועדת השמה כדי להגיד, תשמעו, זה לא שלילד יש לקות אורגנית שמקשה עליו ללמוד שפה, זה שזאת שפה שנייה של הילד. במובן הזה, מערכת החינוך המיוחד היום היא מאוד מסלילה והיא מאוד מאוד בעייתית. התיוג והקטגוריזציה של ילדים היא איומה. אני חושבת שיש פה דווקא מאוד חשוב כן לבדוק את זה בגיל הצעיר יותר, משום שאם כן יש בעיה ויש לך את החלון זמן הזה שהוא קריטי לפעמים לטיפול בבעיה, אז חבל לפספס את זה. מה שהתכוונתי להגיד ואולי הובנתי לא נכון, אני לא מצפה שהגננות ישתקו, אוקיי? אני מצפה שניקח מראש את שתי האפשרויות. אפשרות אחת, יש לילד בעיה. אפשרות שנייה, הילד לא מתפתח בקצב של רוב החברים שלו. דבר שני שאני מצפה, זה שההסתכלות שלנו תהיה, אוקיי, איך אני עוזרת לילד לבצע את הדבר הזה, לאו דווקא דרך זה שאני מעבירה אותו אבחון. הבעיה היא התיוג ואיך אנחנו מתייחסים לתיוג. זאת אומרת, כן, צריך לאתר כבר בשלב הגן ילדים שיש להם בעיות, אבל גם כשאנחנו עושים אבחון וגם כשפסיכולוג עושה אבחון בשלב הגן, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שילדים משתנים. ושהאבחון הזה הוא לא משהו שהוא תיאור אורגני של הבעיה של הילד, אלא הוא תיאור של הבעיה של הילד כפי שהיא באותו שלב, והיא עשויה להשתנות, ולכן היא לא פתולוגיה. היא לאו דווקא לקות מהסוג שהחוג התכוון אליו. דבר שני, גם כשהמערכת נותנת את הטיפול, וגם כשיש לך ילד והוא הולך, כמו שאמרת, לכל סוגי הטיפולים האלה, מזה לא צריך להסיק שלקראת בית ספר חייבים לעשות לו ועדת השמה, כי יש לו לקויות כאלה ואחרות. אבל היום המערכת כן מתנהלת ככה. זאת אומרת, המצב שבו ההורים נמצאים הוא שאני חושש אפילו לקבל עזרה, משום שהעזרה כרוכה בתיוג. וזה דבר שכל אחד, שהוא מאוד תלוי גם אגב בגננת בכל גן, כן, ואיך היא ממליצה, אבל הוא גם תלוי בחשיבה של המערכת שבונה תיק לילד, שמסתכלת על התיק, ושיש לה גם הרבה מאוד אינטרסים בלהפנות ילדים לחינוך מיוחד. וכאן אני רוצה לעצור ואני אתן זמן לדיון ולשאלות עוד מעט, ולעבור רגע באמת לנקודת מבט היותר מערכתית. והנקודת מבט המערכתית, יש בה כמה לקויות. היו כמה ועדות שבחנו בישראל את מערכת החינוך המיוחד, והוועדה האחרונה שכתבה דוח מצוין, שאם לא קראתם אני מאוד ממליצה לכם לקרוא, נקראת ועדת דורנר, שישבה ב-2008. וועדת דורנר בעצם אמרה, הסתכלה על המערכת בעין ביקורתית, כפי שאני מסתכלת עליה, ותיארה הרבה מהלקויות האלה, ונתנה 4 המלצות עיקריות שנועדו לפתור את הבעיות של המערכת, שכמעט ולא מיושמות, אמורות להיות מיושמות כניסוי בשנת הלימודים הבאה ברשות אחת, אני עוד לא הצלחתי לקבל מידע איפה, אבל נחכה ונראה. ואני רוצה לדבר על 4 הבעיות האלה, ואגב, במקומות כמו פינלנד ושוודיה, כמעט ואין מסגרות חינוך מיוחד. כל המשאבים של חינוך מיוחד הולכים עם הילד למסגרת הרגילה, וזה אגב אחת ההמלצות של ועדת דורנר. נכון, נכון.
אז המלצה הראשונה של דורנר, שניתנה גם בעקבות סוגיה משפטית שהייתה כשהיא עוד הייתה שופטת, זה ההמלצה שהתקציב ילך אחרי הילד. למה? כי עצם מבנה התקצוב במערכת הישראלית יוצר הטייה למסגרות נפרדות. התקציב של השילוב, למרות שנכנס חוק השילוב, התקציב של השילוב הוא הכי קטן והוא דל. התקציב של השילוב מאפשר בממוצע היום בגן ובבית ספר, לתת, וזה לא מגיע לתיכונים בכלל, כן? זה נעצר בחטיבות הביניים, לתת לילד עם צרכים מיוחדים שעתיים שילוב בשבוע. שעתיים שילוב בשבוע זה לא מספיק לכלום, לילד שיש לו צרכים משמעותיים. וכאן שוב, הורים שיכולים להשלים בבית את החסר, מצליחים להשאיר את הילד שלהם במערכת עם שילוב. הורים שלא, בעצם בסופו של דבר מוצאים את הילדים בחינוך מיוחד. דבר נוסף, התקציב הבא בגודלו מגיע לכיתות הקטנות, מה שנקרא, כיתות חינוך מיוחד, ועיקר התקציב הולך לבתי ספר לחינוך מיוחד. אז השיקול התקציבי הוא כזה שהמערכת עובדת ככה. לילד יש איזושהי בעיה, נגיד בשלב בית ספר, זה מתגלה, הוא עובר ועדת שילוב, ועדת שילוב אומרת, אוקיי, יש אבחון שיש לו לקות למידה, נגיד, קשב ריכוז, משהו, הוא זכאי. הוא מקבל שעתיים שילוב בשבוע, ההורים לא יכולים לתת יותר מזה, זה לא מספיק. והרבה פעמים השעתיים האלה ניתנות בקבוצה, גם לא באופן פרטני. והשעתיים האלה כוללות או הוראה מתקנת, מה שנקרא, או תרפיה באומנות, שזה התשובה העיקרית של השילוב לילדים עם בעיות רגשיות. שהיא עובדת על חלק מהילדים, על בנים במיוחד היא הכי פחות עובדת, אוקיי? ואז בית הספר בא להורים אחרי חצי שנה, שנה, ואומר להם, תראו, עשינו כל מה שאנחנו יכולים, זה לא עבד, הילד צריך יותר מזה. ומכאן הדרך לכיתת חינוך מיוחד היא מאוד מאוד קצרה. אז משאבי השילוב, התקציב של השילוב הוא מאוד דל. הסיפור כאן הוא לא רק של משרד החינוך, הסיפור כאן הוא כמובן של משרד האוצר. אבל עוד, המבנה תקצוב הזה יוצר מצב שבו לבית ספר יש אינטרס לפתוח כיתות קטנות ולקבל יותר תקציבים כדי לטפל בקבוצה של תלמידים שיש לו. ובהרבה בתי ספר מגיעים אליי הורים שפתאום קיבלו out of the blue, כל השנים הילדים שלהם היו משולבים, פתאום יש להם זימון לוועדת השמה. אני מתחילה לברר ובודקת מה קורה, ואז המנהלת אומרת לי בגילוי לב, אומרת לי, תראי, יש לי בשכבה הזאת 14 ילדים שמקבלים שילוב. עם 14 ילדים אני יכולה כבר לפתוח כיתה של חינוך מיוחד, לקבל הרבה יותר משאבים, תהיה לי סייעת קבועה, הרבה יותר כדאי לי לעשות את זה. אז את הילדים האלה שהיו משולבים, אני עכשיו מכניסה לכיתת חינוך מיוחד. אבל כיתת חינוך מיוחד יש לה את הבעיות שלה, כמו שדיברנו עליהם קודם. להורים יש זכות טיעון, זה כל מה שיש להם. ההחלטה בישראל, וזו עוד אחת המאמצות של דורנר שאני תכף מגיעה אליה, היא בידי מערכת החינוך. ישנם ועדות שמתחשבות יותר בהורים, וישנם ועדות שמתחשבות פחות, וזה מאוד תלוי גם מי ההורה שיושב לפניהם. אבל החוק נותן את זכות ההחלטה למערכת החינוך. אז אני כבר מגיעה לזה, כי זה גם דבר שדורנר התייחסה אליו. אז המלצה הראשונה של דורנר, בעקבות פסק דין יתד והדוח הזה, תנו לתקציב ללכת אחרי הילד. תקבעו לכל ילד תקציב, על פי סוג הלקות שלו ורמת התפקוד שלו. תיתנו להורים להחליט באיזה מסגרת, אבל תיתנו לבית הספר את התקציב עם הילד בלי קשר לסוג המסגרת. וככה עובדות המערכות, אגב, למשל, במדינות כמו שוודיה ופינלנד. אם מגיע לילד סייעת, היא הולכת עם הילד לבית ספר רגיל. אם מגיע לילד אמצעי עזר, זה הולך עם הילד לבית ספר רגיל. והזכות להחליט באיזה מסגרת ילמד הילד היא זכות של ההורים. בישראל, אני אומרת לכם באחריות מלאה, הזכות הזאת היא של המערכת. ההורים יכולים לטעון, לנסות, לבקש ולשכנע, אבל השיקולים הם שיקולים מערכתיים. ובדרך כלל מי שמפעיל את הלחץ הגדול ביותר זה בית הספר שרוצה להוציא את הילד, משום ששעות השילוב לא מספיקות, ומשום שיש לו בעיה ואין לו אמצעים נוספים, והוא גם לא יודע להתמודד. כי אחד הדברים שקורים במסגרת משטר ההפרדה אצלנו, וזה מאוד רלוונטי אליכם, זה שבבית ספר רגיל יש רק מורות רגילות שלמדו חינוך רגיל, ויש קצת סייעות ואולי 2-3 מורות להוראה מתקנת במסגרת תוכנית השילוב. אבל מורים שלומדים כיתות רגילות לא מקבלים הכשרה של חינוך מיוחד משום סוג. הם רק לומדים קורס אחד. הם לומדים קורס אחד. אוקיי. הם לא מקבלים אמצעים ללמד בכיתה שהיא הטרוגנית. עכשיו, כל הכיתות הן הטרוגניות, בכל כיתה יש 5% מהתלמידים סטטיסטית, שיש להם לפחות לקויות למידה.
אבל אין למורים שום הכשרה להתמודד, וברגע שאין למורה הכשרה להתמודד, הוא לא מסוגל לקדם את התלמיד. התלמיד לא לומד כי הלמידה לא מותאמת לו, אז הוא בדרך כלל מפריע. התלמיד מפריע ולא לומד, הוא בדרך כלל ימצא את עצמו בסופו של דבר בחוץ, אלא אם כן תהיה איזושהי התערבות. עכשיו, אצלנו זה מובנה לתוך המערכת, יש מערכות שבנויות הפוך. ובאמת אחת ההמלצות של דורנר, שהיא הכי חשובה, זה לשבור את ההפרדה הזאת, לתת סל שירותים לתלמיד ולא למסגרת, לא על פי המסגרת, שהסל הזה ילך איתו, לעשות הכשרה של חינוך מיוחד גם למורים רגילים, זה יכול להיות במהלך הלימודים שלהם, זה יכול להיות במהלך עבודה בבית ספר, והיום נכנסה תוכנית של השירות הפסיכולוגי החינוכי, של להכשיר מורים בנושא של תלמידים עם לקויות למידה וקשב ריכוז. אוקיי? זה התחיל לעשות, זה וולונטרי, אם בית הספר רוצה הוא פונה לשפח ומקבל מין יום עיון כזה. זה לא משהו שהוא מובנה לתוך המערכת. אז בעצם אני חושבת שלמה חשוב הדוח של דורנר? כי הדוח של דורנר מתאר את הבעיות העיקריות במערכת וגם נותן דרכים לפתרון. אבל קשה מאוד למערכת החינוך לזוז מהדרך שהיא נמצאת. אז מה קרה לנו בעקבות חוק השילוב? יש לנו את אותו מספר ילדים, אם אני לוקחת את הגידול הסטטיסטי של האוכלוסייה, במסגרות חינוך מיוחד שהיה לנו כל השנים. ונוספו עליהם עוד 80,000 ילדים שבעקבות חוק השילוב הובחנו ומקבלים שילוב. ומתוך ה-80,000 האלה, בסביבות 75,000, זה ילדים עם לקויות למידה, בעיות קשב ריכוז ונגיד לפעמים בעיות רגשיות קלות. אבל בדרך כלל זאת האוכלוסייה שלפני כן בכלל לא הובחנה ולא קיבלה שום סיוע משום קטגוריה, והיום מקבלת סיוע מחוק השילוב בסל השילוב בבית ספר. התלמידים במוסדות הנפרדים, 5,000 תלמידים אגב בעלי לקויות משמעותיות, משולבים בכיתות רגילות, שזה כלום, זה 5,000 מתוך 130,000 התלמידים שמוגדרים בעלי צרכים מיוחדים. במסגרות החינוך המיוחד יש לנו עדיין בסביבות 60,000 ילדים, שזה היה המצב גם לפני חקיקת החוק, שוב, אז היה 35,000, אבל יש גם את הגידול באוכלוסיית התלמידים. אז חוק השילוב לא שינה הרבה, הוא בעצם ייצר אמצעים עבור אוכלוסייה שהוגדרה בעקבות החוק כאוכלוסייה בעלת צרכים מיוחדים, ולפני כן לא הייתה מוגדרת ככה. עכשיו, ברגע שיש לנו את סל השילוב גם, תלמידים מאובחנים מאוד בקלות כבעלי לקויות למידה או כבעלי קשב ריכוז. אחד הדברים שקורים לי הכי הרבה בעילה שמתקשרים אל ההורים, זה הם אומרים לי את משפט המחץ, שאני מקווה שאתם לא תגידו לעולם כפי שהוא נאמר לי, למה לא תתני לילד רטלין, אוקיי? וכאן אני רוצה לעצור ולדבר טיפה על תרופת הקסם רטלין. סליחה, אוקיי? האם את מוכנה לחזור על 4 המלצות של דור? כן, אמרתי את זה לא מסודר, אז אני אחזור. אז המלצה הראשונה זה תקציב הולך אחרי הילד, אוקיי. בלי קשר למסגרת. אוקיי. המלצה שנייה זה ההורים בוחרים את המסגרת. המלצה שלישית זה כל תלמיד מקבל תקציב וסל שירותים על פי סוג הלקות וגם רמת התפקוד. והמלצה רביעית זה הכשרה של בעלי תפקידים בחינוך הרגיל לעבוד עם תלמידים בעלי צרכים מיוחדים. אוקיי? אלה 4 המלצות העיקריות, יש עוד המלצות, אבל אלה בפירוש הדברים העיקריים והחשובים. כל ילד שמוגדר כילד בעל צרכים מיוחדים חייב לעבור אבחון, ואין ספק שהאבחון חייב לעשות על ידי בעלי מקצוע. אני חושבת שכל הורה, גם הורה שהוא לא משכיל וגם הורה שהוא רחוק מאוד מפסיכולוגיה, מחינוך, מכל הדברים האלה, יכול ללכת לראות בעיניים את המסגרות ולראות אם הילד שלו מתקדם. אם הם רואים שהילד שלהם לא מתקדם, נגיד, הכניסו אותו לשילוב ורואים שהילד לא מתקדם, כן יחפשו לו מסגרת שיותר מתאימה. בלי שיש להם את הידע המקצועי, הם רק רואים האם הילד הוא ברמה של החברים שלו או לא ברמה של החברים שלו. אז אני חושבת שהבחירה צריכה להיות יותר של ההורים. עכשיו, המערכת מאוד משפיעה על הבחירה של ההורים, כן? היא ממליצה, היא משכנעת, היא אומרת להורים, לכו תראו, אפשר, אומרת להם, תנסו זה, בוא נדבר אחרי שנה עוד פעם. אבל כיום יש הרבה מאוד כפייה בסיפור הזה. וכשיש כפייה, בדרך כלל הדבר לא הולך, כי אין גם שיתוף פעולה. בשביל שילד יצליח, הרי הדבר הבסיסי שצריך להיות שיתוף פעולה בין מערכת החינוך להורים שלו. אז ההורים לא צריכים להבחן את הלקות, ההורים צריכים להיות שותפים לבחירה של איך נטפל בזה ובאיזה מסגרת. כשאנחנו מסתכלים על המערכת הישראלית היום, זה נראה כמו משהו שהוא בלתי אפשרי. אבל יש מערכות שעובדות ככה כבר שנים. יש מערכות, אני שוב אתן דוגמה את שוודיה ואני אתן דוגמה גם את קנדה, שמסגרות חינוך מיוחד נפרדות שם, הן מאוד מצומצמות, ולומדים שם בדרך כלל הילדים עם הלקויות המאוד מאוד כבדות. פיגור שכלי לא קל, אלא קשה,
כן? שיתוק פיזי שהוא קשה מאוד, כן? שהוא כמעט לא מאפשר לילד תפקוד עצמאי. אבל כל שאר הילדים שאצלנו לומדים במסגרות נפרדות, לומדים בתוך החינוך הרגיל עם סל של סיוע. זאת אומרת שיש לנו הרבה יותר סייעות בתוך החינוך הרגיל, שיש לנו הרבה יותר אמצעים לעזור לתלמידים עיוורים ולתלמידים שלא שומעים. וכשיש להם את האמצעים האלה בתוך כיתה רגילה, הם מצליחים ללמוד. ואין ספק שעם כל התפיסה שלנו לגבי אנשים עם צרכים מיוחדים, זה שהם בסופו של דבר צריכים להשתלב בחברה הרחבה. עכשיו, במערכת שמפרידה אותם כל השנים, הסיכוי שלהם להשתלב הוא קטן יותר, גם משום שהם רגילים כל הזמן להיות בסביבה שהיא סוג של בועה של אנשים עם צרכים מיוחדים, והיא תמיד מותאמת להם באופן מושלם, וגם משום שאנשים שהם לא בעלי צרכים מיוחדים, מתייחסים לאנשים בעלי צרכים מיוחדים בצורה מאוד בעייתית, כי הם לא גדלו איתם כל השנים, כי הם פתאום צצים להם אחרי שהם לא ראו אותם אף פעם. זה גם עניין של לחץ ציבורי, וזה עניין גם של גישה של גננות ושל מורים. ההבדל הוא הרבה פעמים הבדל בגישה של מורה בכיתה. האם היא חושבת שצריך לתת לילד את כל הצ'אנס להישאר במסגרת הזאת, אז היא תנסה לארגן לו עוד סיוע, והיא תצלם לו דפים שהוא לא מעתיק מהלוח, והיא תקשר אותו, תושיב לידו חבר חונך. לא רק, זה בכל הרמות, זה עניין של הגישה של המערכת, זה עניין של תקציבים, וזה גם עניין של הגישה בראש של כל מורה וגננת. אם הגישה שלה זה ילד שלא מסתדר, אני צריכה לארגן לו אמצעים, ואם אין בגן אמצעים, אני אוציא אותו לגן שפתי או לגן כזה או אחר. אז הוא יצא הרבה יותר מקלות מאשר אם הגננת תגיד, אוקיי, קשה לו בזה, אבל אני חושבת שהוא בסך הכל כן יכול להסתדר עם עוד עזרה. אז במסגר, ביכולת התמרון הקטנה שיש לי בגן עם הסייעת שלי, הסייעת שלי תעבוד יותר עם הילד הזה מאשר עם ילדים אחרים, ואני אשים לו ילד לידו שיעזור לו בזה, ובכיתה א' אני אצלם לו כשמעתיקים מהלוח, כי אני יודעת שהעתקה מהלוח זה משהו שהוא לא מצליח לעשות ותוקע אותו, גם ברמה הזאת. גם ברמה הזאת, ואת זה אני אומרת לך, אני מכירה מהילדים האישיים שלי, ההבדל איך מורה רואה את הילד וכמה היא מוכנה לעזור לו, גם עושה את ההבדל. זה לא רק ברמה של המערכת. אז זה בכל הרמות, אוקיי? זה ברמה של הגישה ושל התפיסה של, התפיסה הלא מסלילה, התפיסה שלא מאמינה שכל ילד צריך רמה נפרדת, הקבצה נפרדת, מסגרת נפרדת, כדי להתקדם. ברמה של תפיסה של הוראה בכיתה הטרוגנית, זאת אומרת, נקודת המוצא היא מראש, יש שונות גדולה בין התלמידים, ביכולת, בלקויות, בבעיות רגשיות, ואני צריכה להתמודד עם כל המכלול הזה, ולא לנפות ככה שתהיה לי כיתה כמה שיותר הומוגנית. והיום הנטייה של המערכת היא ליצור כיתות הומוגניות, התפיסה היא שאפשר ללמד רק בקבוצה הומוגנית, שזאת תפיסה שהיא בעייתית כשלעצמה. עכשיו שוב, אם לא היו דוגמאות חיות במדינות אחרות שהדברים האלה עובדים, אז יכולתם להגיד לי שאני איזה חולמת בהקיץ, אבל יש מערכות שעובדות אחרת, זאת אומרת שזה כן אפשרי. קודם כל, תפיסה חברתית רחבה יותר, תפיסה שונה של מערכת החינוך, ונכונות להילחם על שינוי כזה. להגיד מה בכלל הבעיות הקיומיות שמתמודדת מדינה כמו שוודיה לעומת מדינת ישראל, ומפה זה נגזרת של התקציבים, והתקציבים זה נגזרת שמשפיעה, זאת אומרת, זו שאלה כל כך... אני רוצה להגיד שני דברים בתגובה למה שאמרת עכשיו. קודם כל, האגדה הזאת שבישראל השירותים החברתיים הם דלים בגלל תקציב הביטחון היא אגדה. יש הרבה מאוד סיבות אחרות למה השירותים הציבוריים פה הם דלים. יש פה מדיניות של הפרטה שהיא מאוד מובהקת, שהיא לא רק תקציבית. זה לא רק ביבי, זה מדיניות שהתחילה הרבה לפני ביבי, התחילה בשנות ה-80, כל הממשלות תמכו בה. אבל זה לא רק זה. הסיפור של השוודיה אין בעיות ביטחון, אני רוצה לתת לך דוגמה כמה הוא מופרך. לשוודיה היום יש בעיה של הגירה. יש במערכת החינוך השוודית משהו כמו 20% ילדים שהם ילדים של מהגרים, ושוודיה קיבלה פרס על זה שההישגים של ילדי המהגרים בשוודיה הם מהגבוהים בעולם בין ילדי מהגרים, אוקיי? כי השיטה שהם עובדים בה, התפיסה שהם עובדים בה של להכיל ולא להוציא, ולהצמיד לכל תלמיד, ויש היום לכל ילד שהוא מהגר בשוודיה, יש תוכנית מיוחדת שהוא מקבל עזרה בשפה שלו, מקבל עזרה ותגבור מיוחד בלימוד השפה השוודית. יש להם סל לתלמידים, כמו שלנו יש סל לתלמידים עולים שהוא דל ולא מספיק, להם יש סל לתלמידים מאגרים ומגיעים. היא לא סוציאליסטית, היא סוציאל דמוקרטית, אבל התפיסה היא שהחינוך שם הוא כולו ציבורי, אוקיי? אז... זה הרבה פעמים שהם עובדים.
אני חושבת שזה תירוץ תמיד לא לעשות כלום. לא. בתוך החינוך המיוחד, בתוך החינוך המיוחד אפשר היה לעשות את השינוי שדורנר אומרת, אפילו בלי להגדיל את התקציבים, רק בלחלק אותם אחרת. אבל גם זה לא נעשה. כי יש פה תפיסת עולם. ויש פה מערכת, כמו כל מערכת, שנוטה להנציח את עצמה. אוקיי? נכון. אבל כדי לשנות את זה, כולנו צריכים לחשוב שיש בעיה. יש לי תפיסת עולם שיכולה להתחיל לדעתי מאוד מהאני האישי של כל אחד מפה כשהוא מורה בכיתה, בין אם זה חינוך מיוחד או לא חינוך מיוחד. אני הלכתי ללמוד חינוך מיוחד ולאו דווקא מתוך הידיעה הברורה שאני אלך ולעסוק בחינוך מיוחד, אלא מתוך האמונה שכל מורה בישראל צריך ללמוד חינוך מיוחד קודם כל. בין אם הוא יעבוד או לא יעבוד בחינוך מיוחד, וההתייחסות שלו בכיתה צריכה להיות פר תלמיד וכל תלמיד בפני עצמו. נכון שזה נורא קשה ב-40 ילדים בכיתה, אבל כשהגישה שלך היא כזאת, אתה בדרך כלל לא מפספס ילדים. צריכה להיות הפרדה הרבה יותר מובהקת בין להגיד לילד יש בעיה, לבין להגיד מה המקור של הבעיה הזאת היא אורגנית. זאת אומרת, לא לעשות ישר את התיוג האורגני של ילד בעל צרכים מיוחדים, שאומרים שלילד יש בעיה, גם מבחינת זה שכדי לתת לילד עזרה מהשילוב, הוא לא חייב אבחון שאומר שיש לו עיכוב התפתחותי, אוקיי? זה גם הסתכלות אחרת. אני רוצה לתת לילד סיוע כי הוא לא מצייר. אני לא רוצה לקבוע שיש לו עיכוב התפתחותי כי הוא לא מצייר. זה ברמה אחת. ברמה שנייה, אני חוזרת ואומרת את הסיפור של גני השילוב, שבחלק מהמקומות עובדים פנטסטי, ויש תור של הורים לילדים רגילים להיכנס לגנים האלה. כי זה גן שמראש בנוי ואומר, יש פה איזשהו רצף. אנחנו ניתן קצת יותר צוות, ניתן יותר עזרה לתלמידים, לילדים שקשה להם לעשות את הפעולות שאנחנו מצפים שהם יעשו בגן, אבל נעשה את זה במסגרת אחת כוללת. לא תוך שום הפרדה, וההתייחסות של המערכת גם יותר לגני השילוב היא יותר כשלב. בסוף גן שילוב, ילד שהיה בגן שילוב, אנחנו נבדוק אותו מחדש. אולי השנתיים שהוא היה בגן שילוב, בעצם כבר נוכל לא להגדיר אותו ילד בעל צרכים מיוחדים. אבל אפילו בשביל להכניס ילד לגן שילוב, אני צריכה לעבור אבחון פסיכולוגי ולהכניס אותו תחת אחת התוויות האלה. מה שגורם להרבה הורים לא לעשות את זה. אז אחת הבעיות הראשונות היא גם מה שאת אומרת, אבל גם הזהירות בתיוג. גם גננת שעברה איזושהי הכשרה, אבל היא לא עברה תואר בפסיכולוגיה, צריכה להיות מאוד זהירה, אוקיי? ולהתייחס להתנהגות הנראית לביצועים של הילד, בלי להגיד, אני בטוחה של הילד שלך יש קשב ריכוז, למה שלא תבדקי אפשרות לתת לו רטלין? מה שעומד מאחורי המשפט הזה, זה כוונות טובות. אני לא מדברת, אני מדברת בכלל על מערכת שנייה של כוונות טובות, אבל שבה, וזה יותר בשלב בית ספר, כי בגן לא כל כך נותנים רטלין, זה מגיע בשלב בית ספר, שבה המורה רואה ילד תזזיתי, או ילד שקשה לו להתרכז, או ילד שקשה לו ללמוד, והיא כבר יש לה הרבה ניסיון, והיא יודעת שיש הרבה ילדים עם בעיית קשב ריכוז, אז כשהיא מדברת עם האמא בשיחה נונשלט, היא אומרת, למה שלא תנסי רטלין, אוקיי? אין לה סמכות, אבל זה כל הזמן נעשה. זה נעשה מתוך כוונות טובות, המורה רוצה לעזור לילד, אבל התפיסה של המורה שאני מהניסיון שלי מבחינה של הילד הזה יש קשב ריכוז, היא ב-50% צדקה וב-50% היא טעתה. בדיוק בגיל הרך הסיפור של הבשלות הוא קריטי, אוקיי? ברמות של חטיבת ביניים הסיפור של הבשלות הוא כבר לא קיים, הסיפורים הם אחרים, אבל בדיוק בגיל הרך, בגן ובכיתה א' ולפעמים עד כיתה ב', הרבה ילדים לא מתפקדים באופן נורמטיבי, כי הם לא בשלים, כי קשה להם לשבת, קשה להם עם המשטר של הלימוד, קשה להם עם אופן הלימוד. הרבה מדי ילדים כאלה מקוטלגים כילדים עם עיכוב התפתחותי, עם לקויות למידה, וגם עם קשב ריכוז, וגם מקבלים רטלין ולא צריכים רטלין, אוקיי? וכן חשוב לי להגיד כמה מילים על רטלין, כי אתם תיכנסו למערכת, אתם תראו שכל אחד נתקל בסיפור הזה. שולחים מורים לעשות אבחון של קשב ריכוז, ויש שני סוגי אבחונים. הטוב יותר הוא אצל פסיכיאטר ילדים, אבל הורים נורא פוחדים מהמילה פסיכיאטר ילדים. והשני הוא אצל נוירולוג, ובדרך כלל ההורים הולכים לנוירולוג. והנוירולוג עושה מבחן שנקרא מבחן טובה, יש היום עוד מבחן. ומבחן טובה הוא כזה, שאתה עושה אותו פעם אחת באופן רגיל, ואם הביצועים שלך נמוכים, והנוירולוג רואה שקשה לך קצת להתרכז, אז הוא אומר לך, טוב, תעשה אותו פעם שנייה עם רטלין, ועם הרטלין שיפר באופן מובהק את הביצוע שלך, אתה מוגדר ככן, יש לך ADHD וממליצים לך הרבה פעמים, למה לא תנסה רטלין?
עכשיו, אתם יודעים שריטלין הפך להיות גם לסם של תלמידי התיכון והסטודנטים, נכון? כי ריטלין משפר את רמת הריכוז של כולנו. מי שיש לו הפרעה, מי שאין לו הפרעה, זה עלול לעשות בדיוק הפוך. אוקיי, עכשיו, מי שיש לו בעיות אחרות, למשל, ריטלין יכול להפוך אותו למשוגע עם תעודות. אוקיי? זאת אומרת, ריטלין זו תרופה נורא מסוכנת, אבל היא הפכה למין משהו שהוא במערכת סוג של פתרון פלא. עכשיו, גם ילדים שיש להם בעיית קשב ריכוז נוירולוגית מובהקת, שהובחנה ולא רק במבחן טובה, אלא באבחון יותר מקיף, חלקם הריטלין משפיע עליהם גרוע ועושה להם תופעות לוואי נפשיות ואחרות. אבל עדיין במערכת יש איזו תפיסה שכל ילד קצת זזיתי, אפשר להציע לו למה לא תבדקו ריטלין, ואפשר להפנות לאבחון של נוירולוג, ואבחון טובה יכול לשקף, למרות שבאבחון טובה גם אנשים בלי קשב ריכוז ישפרו את הביצוע שלהם עם ריטלין, כמו שקורה להרבה סטודנטים שבגלל זה לוקחים את הריטלין, ומה שאמרת הוא לא מדויק. הרבה מאוד אנשים שאין להם בעיית קשב ריכוז, הריטלין משפר את כושר הריכוז והביצוע שלהם. זה טבעה של התרופה. אז הריטלין אני נתנת אותו בתור דוגמה, בגלל שהוא כל כך נפוץ במערכת, ובגלל שגם הרבה ילדים שיש להם מה שנקרא בעיית קשב ריכוז על רקע רגשי, אוקיי? משהו לא מאוזן בבית, משהו לא מאוזן בסביבה, הם עברו איזושהי מצוקה, אף אחד לא יודע אלה, הילדים האלה לא מסוגלים לשבת ללמוד, אוקיי? הם מוסכים מבחינה רגשית, הם שקועים בבעיה שלהם, הם לא מתפקדים במערכת. גם אותם קל מאוד להבחן כקשב ריכוז ולתת להם ריטלין, והריטלין לא יעזור להם כי הוא לא פותר את הבעיה הרגשית שלהם. וזה יכול להיות שנים רבות עד שמישהו מתעורר, כן? עד שמישהו מתעורר, או עד שרואים שזה לא עוזר לילד, או עד שיש תופעות לוואי נורא קשות. בחלק מהמקרים הוא יעזור, כי כאמור הוא אצל כל אחד יכול לשפר את הריכוז, אז יכול להיות שזה יעזור לו להתנתק ולשבת יותר טוב בכיתה, ובחלק מהמקרים הוא לא יעזור והבעיה לא תיפטר. ואז הרבה פעמים הוא יכול למצוא את עצמו שוב באבחונים ושוב ניסיון למצוא את הבעיה, ולא תמיד עולים על הבעיה. אם לא נפטר את הבעיה הרגשית, לא תיפטר בעצם הבעיה שלו. אבל השאלה גם אם ילד שיש לו בעיה של ריכוז על רקע של בעיה רגשית, לא יכול לשבת בכיתה רגילה תוך כדי שמטפלים בבעיה הרגשית שלו. אפילו אם קשה לו מאוד ללמוד. יש נתון סטטיסטי של איזשהו ממוצע, שנדמה לי הוא 5% בבית ספר, צפי של ילדים עם צרכים מיוחדים, וכל בית ספר מקבל סל על פי הנתון הסטטיסטי הזה וגודל התלמידים, וההחלטה איך לחלק את הסל היא החלטה של בית ספר. וגם כאן לבית ספר אגב יש טווח משחק. לבית ספר בכלל יש טווח משחק, כי אפשר מעבר לתת לשעות השילוב, היום נגיד שנכנס אופק חדש ליסודיים, אפשר לתת גם שעות תגבורים שנועדו לילדים האלה. אפשר להגם עוד כל מיני סוגים של משאבים, אבל בעיקרון התקצוב הוא סטטיסטי. זאת אומרת, זה לא על פי בית ספר בודק כמה ילדים יש לו ואז פונה ומקבל תקציב על פי מספר ילדים. ההנחה היא שבכל בית ספר סטטיסטית יש נגיד 5% או 6% של ילדים שצריכים שילוב. גודל בית הספר 500 תלמידים, קחי 5%, זה סל השילוב של בית ספר. מי מפקח על... קיבל ילד, לא משנה, נניח... המלצות ועדת דורנר יצאו לפועל, תקציב של ילד ילך איתו לכל בית ספר. מי מפקח שבתוך בית הספר באמת התקציב הולך לטובת הילד, לצרכים של הילד שהוא מקבל את זה? הרי במיוחד היום שבתי הספר מנוהלים בשיטה של ניהול עצמי. אז קודם כל זה נכון שזה בעיה, ואנחנו מכירים את הבעיה הזאת כבר היום עם שעות עולים נגיד, אוקיי? הרבה פעמים שעות עולים שמגיעות לילדים שהם עולים, בית ספר מקבל אותם ועושה בהם שימושים אחרים. כן אמור להיות פיקוח של המערכת, זאת אומרת, בית ספר אמור לדווח על שימוש בשעות, מי שמפקח על בית ספר אמור לדווח על זה, אבל בפועל אני רוצה להגיד שאחד הדברים שאני אומרת להורים, זה אם אתם לא תפקחו, אף אחד לא יפקח. אם את יודעת שלילד שלך מגיע סל, את צריכה לדאוג, לבדוק איתו, קיבלת את השעות, לא קיבלת את השעות, לבדוק עם המורה, לבדוק עם כל מי שאפשר, כולם צריכים לפקח. הבעיה היא לזהות את הבעיה. ונכון, אין מה לעשות, אבל אני אומרת לך שוב, כל הורה, הוא לא צריך להיות משכיל, הוא לא צריך להיות חכם, רק צריך לתת לו כלים מאוד בסיסיים ולהגיד לו, תבדוק אתה עם הבן שלך, תשאל אותו כל יום, האם קיבלת היום את זה, האם קיבלת היום את זה, זה מאוד מאוד פשוט. תראי, הפיקוח של מערכת החינוך על מנהלים יכול להיות גם הרבה יותר חזק, כן? אפשר לעשות פיקוח מדגמי של השימוש בנגיד שעות שילוב. אם אתה רואה בית ספר שיש בו שימוש לרעה,
להגיד לבית ספר, שנה הבאה אתה לא מקבל, או אני אקצץ לך בתקציבים אחרים אם לא תעשה את זה. זו שאלה גם איך רוצים להפעיל פיקוח. יש בעיה בכלל בפיקוח, כן? הפיקוח היום הוא מאוד חלש. כמות המפקחות על כמות הילדים היא אבסורדית. מפקחות לא מצליחות להיכנס מספיק לבתי ספר ולראות באמת מה קורה שם. הסיפור של אוטונומיה למנהלים נותנת למנהלים לצערי גם הרבה מאוד אפשרויות לא טובות. אז הכיוון שהמערכת הולכת אליה, שהוא כיוון מאוד תאגידי של ניהול בית ספר, כן? שהמנהל הוא מנכ״ל כל יכול, הוא גם כיוון בעייתי, כי אין דירקטוריון, אוקיי? שמפקח על המנכ״ל. אז לכיוון הזה של הניהול העצמי יש גם חסרונות, והמערכת נכנסה לניהול העצמי בלי לתת ממש תשובה לאיך אנחנו מתמודדים עם החסרונות, איך אנחנו מתמודדים עם ניצול לרעה של הדברים האלה. ונכון, אני מסכימה איתך שמי שאמור לתת את הכלים זה המערכת והיא לא נותנת, אבל מצד שני אני אומרת, דווקא מהניסיון שלנו בעילה, שזה בדיוק מה שאנחנו עושים, כל הורה שמסבירים לו ונותנים לו כלים מאוד בסיסיים, הופך להיות מפקח טוב על הלימודים של הילדים שלו. וזה אחד הדברים שאין מה לעשות, שצריך לעשות. אבל כאן זה תלוי גם באמת בצוות, אז גם כשיש מנהל כזה, גם המורים נכנסים לתמונה, אוקיי? גם גננות יחסות לתמונה, כולם בתמונה, אם כולנו נראה את עצמנו גם כדואגים לטובת הילדים, אז כל אחד יכול להעיר על דברים כאלה ולשנות אותם. זה לא חייב להיות או המנהל או ההורה, יש צוות שלם בבית ספר שרואה מה קורה. הסיפור מתחיל בכל אחד מאיתנו ובגישה. גישה היא לא רק מנהל, גישה היא גם של צוות מורים שיכולים גם להיכנס, להביע את דעתם, לקדם מדיניות כזאת או אחרת. והסיפור מתחיל בגישה, כי אם בית ספר רוצה, הוא יכול להקצות יותר משאבים. ואם בית ספר לא רוצה, אז הוא יכול להקצות את המינימום משאבים ולנסות להוציא את הילדים האלה למסגרות אחרות, שמישהו אחר ישבור את הראש. אם זה יהיה חלק מההכשרה של המורים, אז כל מורה שנכנס לכיתה לא יפחד קודם כל מהילדים האלה, וגם יבין את החשיבות של האתגר הגדול שלי בכיתה הזאת, זה לא להתקדם עם המצטיינים, זה להתקדם עם אלה. וגם יש לי כלים לעשות את זה, אז אני לא נבהל ולא מחפש כל דרך להוציא את הילד מהכיתה כדי שאני אוכל להצליח עם שאר הכיתה. אני לא פסיכולוגית בהכשרה שלי, אבל אני ספקנית לגבי הנחרצות של אבחונים, ואני חושבת שצריך להתייחס הרבה יותר בזהירות לאבחונים. ונגיד שמגיעים אליי הורים, התשובה שאני אומרת להם, תעשו את זה דרך קופת חולים, ותחליטו אתם אם אתם מוסרים את זה למערכת. אל תעשו את זה דרך המערכת, שאז זה יוצא מהשליטה שלכם. המערכת היא מאוד אוכפת לזה. והיא מאוד מתייגת, והיא מאוד מתייגת, כן? הסיפור הזה שכל אבחון, כל חוות דעת, נכנסים לתיק האישי ואי אפשר להוציא אותו משם, היא מאוד בעייתי, כי אז אתה בעצם צריך אבחון שישלול את האבחון הראשון. אבל גם כשהיה לך אבחון ששלל את האבחון הראשון, ועוד 3 שנים שוב יש לבעיה לתלמיד, וועדת השמה תפתח את התיק האישי שלו, אז היא תגיד, רגע, אבל זה לא שככה, כי התלמיד הזה בעבר כן היה מאובחן עם בעיה נפשית, אז יש פה רקע, אוקיי? אז הדברים האלה הם נורא בעייתיים, ואני מסכימה איתך, ואין לי פתרון חוץ מכל השינוי של השיטה של התיוג והתיעוד, וכל ההסתכלות שלנו על האבחונים האלה כאל משהו שהוא סוג של תורה משמיים ורודף את הבן אדם. ואני חושבת שצריך להתייחס לכל אבחון כאל משהו שאוטומטית פג התוקף שלו אחרי נגיד 3 שנים. אוקיי? אחרי 3 שנים, אם אתה לא עושה אבחון שבעצם מגבה את האבחון הזה, האבחון הזה נזרק לפח. דרך אחת, כן? יש דרכים אחרות להתמודד, אבל צריכה להיות התייחסות שונה לאבחונים וטיפול בבעיות בלי תיוג כזה שלהם, כן? אבל הבעיה שאתה מצביע עליה היא בעיה אמיתית. אני חושבת שאכן יש פסיכולוגיזציה ויש אבחון יתר. אם פעם לא היה אבחון או היה כמעט לא היה אבחון, והיו ילדים שהיו הולכים לאיבוד כי היו להם בעיות והבעיות לא זוהו והם נחשבו תלמידים גרועים ולא מסוגלים וכולי, היום אנחנו בקצה השני, שיש אבחון יתר ויש פסיכולוגיזציה של בעיות שהן חברתיות, הן ניתנות לפתרון, הן לא לקויות במובן הקלאסי של המילה. וזה נכון, והאבחון תמיד, או ההפניה לאבחון, וחוות הדעת שאתם נותנים כמורה וכגננת לפסיכולוגית שמאבחנת, מאוד משפיעה. גם לכם יש המון כוח ביד במובן הזה. גם אתם צריכים להיות מאוד זהירים במקום להציע דיאגנוזות. מצד אחד, יש את הסיפור של הקלות. אוקיי? שגם יש על זה מדי פעם כתבות בעיתונים, אתם בטח קוראים. התאמות והקלות. התאמות בשפה המקצועית, הקלות בשפת ההורים, אוקיי? עכשיו, התאמות והקלות נהיו איזה סוג של קנוניה משותפת של מורים והורים.
אז בואו פשוט נפתור את הילד. למורה זה יותר קל, לפעמים זה דורש ממנו להתאמץ בשביל ההתאמה, אבל זה יותר קל מאשר לנסות לדרוש מהילד הזה יותר. ולהורה זה גם נוח, כי הוא אומר, למה הילד שלי שקשה לו גם ככה, בוא נקל עליו כאן והוא יגיע לציונים יותר גבוהים, ויש מין שקט מערכתי כזה. וזה דבר אחד שרץ במערכת והוא בעייתי, כי הרבה פעמים אנחנו מוותרים לילדים במקום שלא חייבים לוותר להם. וכאן אני מדברת במיוחד בגיל הרך ובכיתות הקטנות, שעוד אפשר לעשות הרבה. בשלב של הבגרות אי אפשר להיזכר בלתקן לקויות למידה. אבל בשלב ההתחלתי כן אפשר, וכאן יש המון שיקול דעת למורה. אני אתן עוד דוגמה של ילד שאני מכירה, שיש לו הקלות, הוא בכיתה ב' וכבר יש לו אבחון של לקויות למידה, והוא יכול לעבוד עם לוח כפל ויכול לעבוד עם כל מיני עזרים כאלה. ואני מאוד מבסוטה מהמורה שלו, שאומרת אני לא נותנת לו ישר את הלוח כפל ואת העזרים. קודם הוא מנסה, ורק אם הוא לא מצליח, אז הוא יכול לקבל את העזרים. רק הגישה הקטנה הזאת, התובנה הקטנה הזאת של המורה שלו, גורמת לזה שהילד הזה כל הזמן מתקדם. אז הוא לא יזכור את לוח הכפל בסוף כיתה ב', אבל יש סיכוי טוב שבבב הוא ידע אותו. אבל אם היא תיתן לו את לוח הכפל מהרגע שהתחיל ללמוד לוח כפל, ולא תנסה אפילו לגרום לו קצת לנסות לזכור, אז כן, אז זה סוג של ויתור הדדי. אז אני חושבת ששוב, זה מאוד שאלה של גישה, ויש הרבה מאוד שהוא בידיים שלכם, שהוא לא רק הכתבה של המערכת. ומצד שני, ובהתייחס לדברים שלך, אני אתקלת גם במציאות אחרת, שילדים כן מקבלים אבחונים, וצריכים לקבל סוגים של התאמות, כמו נגיד הערכת זמן או זה, ובית ספר מתעלם, כי זה קשה, כי זה לא נוח, ולא תמיד יש כלים לעשות את זה. וגם זה בעייתי, נכון, וגם זה בעייתי. אין התאמה בין ההתאמות שנותנים לבין היכולת של בית ספר לספק את זה, והרבה פעמים דווקא הסקפטיות של המורות כלפי האבחון היא יוצרת בעיה עבור הילד, כי אם הוא לא מקבל את ההכרה הוא באמת לא מצליח לעשות את המבחן, ואז יש לו היסטוריה של כישלון. אז הדברים הם לא שחור ולבן, הם קצת יותר זה, אבל כן. התלמידים האלה בדרך כלל יוצאים ממערכת החינוך כמי שהייתה לו חוויית למידה נורא נורא קשה, והדבר האחרון שעולה בדעתם זה ללכת להיות מורים. אז אם אנחנו גם נשפר את חוויית הלמידה, וילדים עם לקויות ועם צרכים מיוחדים מסוגים אחרים ירגישו והתגלגלו הרבה יותר נוח במערכת, יכול להיות שהם גם ירגישו הרבה יותר מסוגלים אחרי זה ללכת וללמד, אבל אין ספק שזה כיוון שאפשר לעודד אותו. והיום יש יותר מודעות, יש באוניברסיטאות, במכללות, יש אמצעים לעזור לתלמידים, נגיד, לסטודנטים עם לקויות למידה, מה שלפני 20 שנה לא היה בכלל. אז אין ספק שזה כיוון אחד שיכול להצליח, אבל זה צריך להתחיל בזה שאנשים יחשבו שהם מסוגלים, שתהיה להם חוויה יותר חיובית של מסוגלות למידה בתוך מערכת החינוך, כדי שהם ירצו לעשות דבר כזה. אוקיי, תודה לכם ובהצלחה.